אנחנו בבגרות 582, שאלון 582, 5 יחידות, שאלון שני, חורף 2021, שאלה 5, זה חקירה של פונקציה עם לאן. הקישור לשאלה נמצא למטה, בואו נתחיל. נתוני הפונקציה הזו fx שווה לאן x בשלישית, 1 חלקי לאן x בשלישית מינוס 1 ועוד 1. זה בשלישית, זה לא ה-x בשלישית, אלא הלאן הוא בשלישית. ובצד כתוב ועוד 1. מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה fx. איפה אני? מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה fx, כן. יש לי פה שתי שאלות, אני מחק, אקפל את זה. אבל בשתיים יש סעיף א' מתחיל ככה. טוב, תחום ההגדרה. למדנו עכשיו לאן, אוקיי, אנחנו השנה למדנו לאן, אז אנחנו יודעים יש מגבלה ללאן. הלאן הביא איתו מגבלה, הביטוי שבתוך הלאן צריך להיות חיובי. כל מה שיש בתוך הלאן צריך להיות חיובי, וגם לא אפס, חיובי רק. אז מה הביטוי שבתוך הלאן? לא מעניין אותי כל החזקה, יש לנו פה לאן x. הביטוי שבתוך הלאן זה x, אנחנו דורשים x גדול מ-0. אז זה מבחינת הלאן. ויש עוד משהו שאנחנו מכירים משאלון קודם, שאנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס, כי אנחנו לא רוצים לחלק ב-0, זה ביטוי חסר משמעות. אז בואו נבדוק מתי המכנה מתאפס, ואז נדרוש שזה לא יקרה. מינוס 1 שווה 0, אני מעביר את ה-1 לצד השני, ממינוס הוא הופך לפלוס. תחשבו שאתם פותרים x בשלישית שווה 1, אז בעצם הדבר הזה שווה 1, שאני מוציא שורש שלישי, יש רק פלוס, אין מינוס. איך זה הולך הדבר הזה? איך פותרים את הדבר הזה? בעצם לאן זה לוג. זה לוג בבסיס e, אבל זה מה שכתוב פה. מה הקטע של לוגים? מה ההגדרה של הלוג? בעצם הוא אומר דבר כזה, לוג a, למטה כותבים את הבסיס, פה את התוכן שלו ופה שווה למשהו. אז הכלל אומר a בחזקת c שווה ל-b, a בחזקת c שווה ל-b, זה המשמעות של הכתיבה הזו. לאן זה לוג בבסיס e. קיבל שם מיוחס לעצמו, אתה אל תקרא לי לוג, קוראים לי לאן. אבל העיקרון אותו דבר. מה זה לוג בבסיס e? זה e בחזקת 1 שווה ל-x. אז e בחזקת 1 שווה x, x שווה e. מה עושה x שווה e? הוא מאפס את המכנה. אנחנו לא רוצים שזה יקרה, לכן אומרים שונה מ-e. אז x גדול מ-0, אבל שונה מ-e. אפשר לכתוב את זה גם בעוד כתיבה, כי מה זה אומר? בוא נראה. x גדול מ-0, זאת אומרת, דרך אגב, שנתחיל לסרטט, היא לא קיימת פה. מפה וימינה. אז התחום זה 0, פה זה e. זה אומר הכל, כל התחום הזה. מבחינת לאן, הוא אומר כל התחום הזה. המכנה אומר לו, לא, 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 תעשה מה שאתה רוצה, רק לא זה. זו המשמעות, רק לא e. אז אפשר לכתוב את זה ככה, x קטן מ-e גדול מ-0, אני ארשום את זה ככה באמת, x קטן מ-e גדול מ-0, ו-x גדול מ-e, ככה ניטרלנו את e. הכתוב הזה הוא לא כולל את e. יש מורים שמתעקשים שתכתבו ככה או ככה, אני עדיין לא ראיתי שמורידים נקודות על מי שרושם ככה או לא ככה, לא יודע. בסדר. מצא את תחום ההגדרה, אוקיי. x גדול מ-e. מצא את משוואת האסימפטוטות של הפונקציה המונחות לצירים. יש אסימפטוטה אנכית ויש אסימפטוטה אופקית. בואו נתחיל מהאנכית. עכשיו חברים, בשאלון הזה יש לנו פריבילגיה שאנחנו יכולים לקחת מחשבון, להציב מספרים ולפי זה לדעת אם האסימפטוטה, לגבי האסימפטוטה האופקית, אם זה ככה או ככה, המחשבון יחזיר לנו את התשובה. זה מותר, קוראים לזה להציב, טבלת הצוות. אני אנסה להסביר גם ככה וגם ככה, יש תחומים שכבר ניכנס אליהם, זה קצת סתם, מסבר את השאלה, מבלגן את המוח, אז נסתפק רק במחשבון. לגבי האסימפטוטה האנכית, זה קל. מה מאפס את המכנה? ולא את המונה, זה לא חשוב שיש פה אחד, זה מספר, הוא לא משפיע. מה מאפס את המכנה? E שווה E. הוא מאפס את המכנה ולא את המונה, לכן יש לנו אסימפטוטה ב-x שווה e. נבנה שם קיר שאסור לעבור דרכו. למה? אתה מאפס את המכנה ולא את המונה, זה אנחנו מכירים מלפני שלמדנו לאן, נכון? מה שמאפס את המכנה ולא את המונה, אמרנו שזה, ולא את המונה, כן? שזה אסימפטוטה אנכית.
אבל עכשיו נוסף לנו משהו חדש. X גדול מ-0. יש לנו את כל ה-X'ים מתקרבים ל-0, אבל הם לא יהיו ה-0 אף פעם. ואנחנו בלן, מה שמאפס את הלן, זה יכול להיות או אסימפטוטה, או חור. אני אתן דוגמה עוד פעם, מהירה כזו, לן, X מינוס 1, הביטוי שבתוך הלן זה X מינוס 1, אז אנחנו דורשים שהוא יהיה גדול מ-0, X גדול מ-1. אנחנו צריכים לבדוק מה קורה כאשר אנחנו מתקרבים, אחד יכול להיות, אחד מאפס את הלן, אז הוא יכול להיות או חור או אסימפטוטה. או חור או אסימפטוטה. אז מה שמאפס את הלן, צריך להחליט אם זה חור או אסימפטוטה. לפעמים ההסברים הם קצת כבדים, אני אתן את ההסבר הזה, אבל אתם יודעים, לפעמים ההסברים כאילו מעולצים ולא נעים ככה, וגם לא נדרש, אז חבל, וגם הסעיפים האלה לא מקבלים הרבה נקודות, אז לא צריך לתרוח כל כך הרבה. זה נחמד לדעת, להכיר, להבין, אבל שלא תסתבכו בגלל נקודה וחצי, וגם בגלל שנותנים לכם, תעשו טבלת הצוות ואתם מתעקשים להיכנס לכל מיני הסברים מפולפלים. אז השיטה הטובה ביותר זה פשוט לכתוב את הפונקציה פה במחשבון, כן, אני ארשום אותה, זה סוגריים, לן, x, סגור סוגריים ושוב, בחזקת 3, מאוד פשוט, מינוס 1 ונצא פלוס 1. מה אני עושה? x 0 זה ציר y, אני מתקרב ל-0, שאומרים מתקרב ל-0 מימין, כי איפה הפונקציה מוגדרת, או מסמלים את זה ככה, 0 ופלוס מימין. אני מתקרב ל-0 מימין, כלומר אני מציב בפונקציה מספרים שהולכים ומתקרבים ל-0. למשל, אני אעשה קלק, 0.0001. זה מספר שמתקרב. היא החזירה לי שה-y הוא 0.9999. עכשיו אני אציב לה מספר עוד יותר קטן. איך מציבים מאוד, מספרים מאוד קטנים במחשבונים? נעשה קלק. שימו לב, אני לדוגמה עושה 1, ופה משתמש בחזקת 10. אתם רואים כפול 10? זה עושה 10 בחזקת מה? אני אומר לו מינוס 50. זה מספר מאוד קטן, זה 0.00000, ורק במקום ה-50 אני רושם את המספר. אז עוד פעם, למשל 1 כפול 10 בחזקת מינוס 50. אז אני אומר לו קלק, רגע, לא כתבתי טוב, עכשיו אני חוזר, קלק, 1, מינוס 50. הוא מחזיר לי 0.9999999999. אם זו הייתה אסימפטוטה, אתם יודעים מה קורה לאסימפטוטה, אתה משנה לה את ה-X, היא מחזירה לך מינוס 20. אתה משנה עוד קצת את ה-X, היא מחזירה מינוס 70. אתה משנה עוד קצת את ה-X, היא מחזירה מינוס 120. מה זה אומר X הולך מתקרב ל-0, אבל הפונקציה הולכת ויורדת למטה. זה נקרא אסימפטוטה, ולכן היא תחזיר מספרים כאלה. פה הוא מחזיר לנו 0.99, כל פעם אני מציב, כלומר זה סובב סביב ה-1. ה-Y מתקרב ל-1 כל הזמן, אבל הוא לא יהיה 1 אף פעם. ולכן, בנקודה הזו, יש לנו חור. ומי זה החור? 0, 1. ב-0, 1 יהיה חור. ננסה להסביר את זה. פונקציית לן X נראית ככה, ופה זה 1. זוכרים? לן 0, לא אמרנו את זה. לן 1 שלך זה 0. ככה נראית הפונקציה לן X. שימו לב מה קורה כאשר X מתקרב ל-0. מה ה-Y'ים? X מתקרב ל-0 זה פה. אתם רואים כל פעם X מתקרב ל-0? ה-Y'ים הם מספרים שליליים. מאוד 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 נמוכים, מינוס מיליארד, מינוס 2 מיליארד. אז הביטוי הזה, שימו לב, רק ללן X, כאשר אני מציב בו מספרים שהולכים ומתקרבים ל-0, רק זה, עזבו אותו בשלישית. זה הפונקציה, לן X. כשאני מציב בה מספרים שהולכים ומתקרבים ל-0, כן? זה נהיה מינוס, מספר ענק, מינוס מיליארד, מינוס 200 מיליארד. בואו ניקח את המינוס. האינסוף נקרא לזה, מינוס אינסוף, נעלה אותו בשלישית, זה עדיין מינוס אינסוף. והמינוס 1 חסר משמעות, כן, מינוס אינסוף, מינוס 1, הוא לא משפיע. כמה זה 1 חלקי מינוס אינסוף, או 1 חלקי אינסוף? לא חשוב שזה מינוס. זה שואף ל-0, 1 חלקי מספרים הולכים וגדלים, ענקיים, הולכים וקטנים, שליליים, כן? זה 0, 1 חלקי מינוס אינסוף ישף ל-0. אז זה ישף ל-0, ואז פלוס 1, ה-1 לא מושפע ממה אני מציב.
הוא לא מושפע מזה. ולכן זה יישף לאפס, ואז יש לנו פה אחד, ולכן זה יהיה אחד. לכן, x גדול מאפס, שאנחנו מתקרבים לתחום הזה של x שווה אפס, הפונקציה הזאת תחזיר לנו אחד, ולכן יש בחור. עוד פעם, אם הייתה מחזירה לנו כל פעם מספרים משתנים, כמו שנתתי קודם, זורקת כל פעם משהו אחר, ככה עם הפרשים גדולים, זה הסימפטוטה. בגלל שהיא נותנת כל הזמן מספר שהוא קרוב לאחד כל הזמן, שקוף, כאילו, אז זה חור. אז נרשום לנו את זה, אבל מה, לא ביקשו מאיתנו למצוא חור, כן? אבל, נקרא בגרשן, כן, חור. אבל בדקתי אם זו הסימפטוטה, כי שאלו אותי מה הסימפטוטות. אוקיי, עכשיו נשלנו לבדוק הסימפטוטה, אז בואו נסכם רגע. בדקתי הסימפטוטה האנכית, משמע הפס המחנה, כמו כן בדקתי ב-X גדול מ-0, עכשיו נשלנו לבדוק את האופקית. אופקית. גם פה יש מחשבון, הפונקציה עדיין רשומה לי, אני אציב מספרים שמייצגים את האין סוף. למשל, קלק, לא יודע, מיליון. זה מחזיר לי 1.003, הנה גם חשוד. קלק, אני אציב מספר יותר גדול, 10 מיליון או 100 מיליון, הנה. יחזיר לי 1.00001, לא להתבלבל עם החור הקודם. עכשיו אנחנו בודקים הסימפטוטה האופקית. אני רואה שאני מציב x'ים גדלים, הולכים וגדלים, והוא מחזיר לי 1 כל הזמן. אז יש הסימפטוטה, y שווה 1. זה לא החור, החור סיימנו איתו, סיימנו. זה הסימפטוטה, y שווה 1, הנה. אני מגדיל, ה-x'ים הולכים וגדלים, אבל ה-y, מה קורה לו? נצמד ל-1 כל הזמן. אז זה בעזרת מחשבון, מחשבון בוא נעשה בהבנה, מה קורה בלאסימפטוטה האופקית. שוב, בגלל שתלמידים לומדים לאן, מתחילים להתבלבל בין החור של הלאן שעשינו קודם לבין מה שאני עושה עכשיו. לא, עכשיו סיימנו, זה הסימפטוטה האופקית. באסימפטוטה האופקית בודקת מה קורה באינסוף. אז דיברנו, לאן x, כשאני מציב בו מספרים גדולים, מה קורה ל-y, שימו לב, ה-y הולך וגדל. כלומר, המספר הזה הולך ונהיה גדל ונהיה אינסופי. אינסופי בחזקת 3, מספר גדול בחזקת 3, זה עדיין יהיה אינסוף, עדיין יהיה מספר גדול, והמינוס 1 חזר המשמעות לידו. אז בצד הזה נקבל 1 חלקי אינסוף, אבל הפלוס 1 עומד, הוא לא קשור. זה הביטוי שף ל-0. 0, 0 ועוד 1, 1. ולכן יש לנו הסימפטוטה ב-y שווה 1, כאשר x שואף לאינסוף. ומה קורה כאשר x שואף למינוס אינסוף? מה קורה בצד השני? אין לנו אסימפטוטה בכלל, בכלל הפונקציה לא קיימת שם. שכחתם איפה הפונקציה שלנו קיימת? x גדול מ-0. מציר y וימינה. פה היא לא קיימת. אז אין לנו מה לבדוק אסימפטוטה, להציב מספרים שליליים, לראות מה קורה לה שמה במינוס אינסוף. מי שהיה עושה את זה בהצבות, היה מציב מספר שלילי, הייתה אומרת לו טעות. זהו, אז יש לנו רק אסימפטוטה אופקית, כמובן לאינסוף. אז זו הייתה הרצאה על אסימפטוטות, ככה זה הולך ומתחדד כל הזמן. מצא את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה, אם יש כאלה, אז לא אמרו למצוא נקודות קיצון, אבל העבודה היא תמיד תהיה אותה עבודה. גוזרים, משווים לאפס, טבלה, בודקים. בדרך אנחנו מסיקים מסקנות. בואו נגזור. F tag זה מנה, כן? גזור את המונה כפול המחנה. גזור את המונה זה 0, כפול המחנה 0. מינוס, גזור את המחנה כפול המונה. כפול ה-1 זה לא ישפיע. בואו נראה איך גוזרים את המחנה. לאן, x בשלישית, בשלישית על הלאן. איך גוזרים את זה? שימו לב. קודם כל לפי חזקה. חזקה יורדת, ומעלן משאירים בריבוע. כלומר, מורידים את החזקה לפה ומהחזקה מורידים 1. זה מזכיר כמו לגזור x בשלישית. זה 3, החזקה ירדה, x בריבוע. אבל עכשיו צריך לעשות כפול נגזרת של לן עצמו, של הלן עצמו. עכשיו עשיתי לפי חזקה. עכשיו כפול הנגזרת של לן. מה הנגזרת של לן x? 1 חלקי x. בדרך אגב, אני אומר, גם כפול נגזרת פנימית, נגזרת פנימית, נגזרת של x זה 1. עכשיו זה, אתם רואים, זה כמו שבר, אז ה-x בעצם צריך להיות פה. זה אותו דבר. 3 לן בריבוע חלקי x. אז זו הנגזרת של המחנה, כפול המונה כפול 1. אז בואו נרשום, 3 לן x בריבוע, אני ארשום פה בריבוע, חלקי x.
וכל זה חלקי המכנה בריבוע, אני אפילו לא אתרח לכתוב אותו בינתיים. עכשיו לפי כלל האוזן, אם אני אעשה פה חלקי אחד, הנה שבר, קו שבר גדול, זה עולה לפה ואחד עולה לפה. אז הנגזרת בסך הכל זה F tag X שווה, אחד עולה לפה, זה לא משפיע, נשאר לנו מינוס 3 לן בריבוע X חלקי, זה הסוגריים עולה לפה, אז נקבל X כפול, זה כל הזה, אני ארשום את זה לן בשלישית X מינוס 1, בריבוע. שוב, עד עכשיו גזרתי את זה. נגזרת של מונה, גזור שמור, כפול שמור, גזור וכו'. ועוד הנגזרת של אחד זה אפס. אז לא כתבנו כלום. לא לשכוח את זה. אז אמרנו, לוקחים, גוזרים, משווים לאפס, נכון? ואז טבלה. בואו נשווה לאפס. באמת באמת שאין צורך לקחת את הכל ולהשוות לאפס. מספיק לקחת את הביטוי הזה. ברגע שהוא מתאפס, הכל מתאפס. לן בריבוע x שווה 0. זה בעצם קורה לן x שווה 0, כן? כמו שפותרים x בריבוע שווה 0, זה יקרה כאשר x שווה 0. ודיברנו על זה, זה בעצם לוג, לא חייבים לכתוב את זה. e, הבסיס בחזקת זה שווה לזה, e בחזקת 0 זה 1 שווה ל-x. x שווה 1. יש נקודת קיצון חשודה ב-x שווה 1. בסדר? ב-x שווה 1. מה אני עושה? זרקתי מבט אם x שווה 1 זה בתחום ההגדרה. זה בתחום ההגדרה. אפשר להציב כדי למצוא את ה-y. זוכרים, אני תמיד אומר לכם את הכלל. בואו נציב כדי שנראה. הנה יש לי את הפונקציה עדיין כתובה פה. 0. זה 0, לא לבעל, זה ה-y שלו 0. למה אני תמיד מוצא את ה-y של נקודת הקיצון החשודה לפני שאני עושה טבלה? לפעמים אני שוכח מתחום ההגדרה, אנחנו שוכחים מתחום ההגדרה, ונכנסים לטבלה ועושים שם בלגן. אבל אם אחד לא היה בתחום ההגדרה והייתי מנסה למצוא את ה-y שלו, המחשבון אומר לי אין, תתעורר, תתעורר, היה נותן לי איזה איתות, עזרה. טוב, ממשיכים לטבלה, מה אנחנו שמים בטבלה? נקודות. נקודות קיצון ותחום ההגדרה. תחום ההגדרה שלנו זה מ-0 וימינה, לא כוללת E, כאשר E זה בערך 2.7, נכון? ויש לנו נקודת קיצון חשודה ב-1. עכשיו אני יכול ללכת למחשבון ולהציב. האם צריך להציב גם במחנה? לא. זה בריבוע ולכן הוא חיובי. X הוא חיובי, זוכרים בתחום ההגדרה? X גדול מ-0. X חיובי. תסתכלו בעצם, מה יש פה? לן בריבוע. אם אני מעלה מספר בריבוע חוץ מ-0, הוא חיובי. אז זה חיובי. הוא שווה ל-0 ב-1. שווה ל-0 ב-1, אז זה לא מעניין. זה חיובי, 3 זה חיובי, זה חיובי, זה חיובי, ויש פה מינוס. מה זה אומר על הנגזרת? שמה שלא תציב, אל תטרח להציב, היא אומרת לי, אתה תקבל מינוס. חיובי, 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 ויש מינוס פה, זה מינוס. לא שמתם לב, תציבו, תקבלו מספרים שליליים. בסדר? אז זה יורד, יורד, יורד. אין לה נקודת קיצון, לא סתם אמרנו נקודת קיצון חשודה. היא כלום, בסדר? היא כלום מבחינתנו. כן, תגידו פיתול, אבל היא לא חשובה לזה שלנו. ועכשיו בטח יהיה סרטוט. לא, מצד שורה נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. אז בואו נתחיל, חיתוך עם ציר y, תמיד אני אוהב להתחיל, כי מציבים x שווה 0. אם אני אציב x שווה 0, עוד פעם בבעיה. למה? כי x שווה 0 לא בתחום ההגדרה. הפונקציה שלנו מוגדרת x גדול מ-0. היא לא כוללת את 0. אז אין חיתוך עם ציר y, אין טעם לחפש אותו. חיתוך עם ציר x משווים ל-0. אז זה 1 חלקי ln x. בשלישית, מינוס 1 פלוס 1 שווה 0. נעביר את ה-1 לצד שני, אני יודע. מינוס 1. זה מינוס 1, מינוס 1 חלקי 1. למה אני סתם רוצה לעשות כפל בהצלבה? זה כפול זה שווה לזה כפול זה. 1 כפול 1 זה 1. שווה למינוס 1 כפול זה. זה מינוס לן בשלישית x פלוס 1, כן? מינוס 1 כפול זה.
מעביר לצד שני, 1 ו-1 יהיה 0, מינוס לן בשלישית, x שווה 0, נכפול במינוס הזה, לא חשוב שיש מינוס, כי זה 0, שורש שלישי, לן x שווה 0, ועוד פעם נעשה, זוכרים? לן זה לוג e, x, e בחזקת 0 שווה x, x שווה 1, x שווה 1, איפה זה היה? זה מה שמצאנו קודם. אבל תמיד צריך לבדוק, כי אולי, אוי, לא יכול להיות שנצטרך את זה, זה אי. כי אולי יש עוד נקודת חיתוך עם ציר X, אבל זו הנקודה שמצאנו קודם במקרה. זו נקודת פיתול שחשדנו בה שהיא קיצון. ועכשיו סרטט סקיצה של גרף הפונקציה. לא מוגדרת פה, חברים. לא לטעות ולא לעבור פה. כבר סיכמנו, אתם רואים, לא צריך לשבור את הראש. 0, 1 זה חור. חיתוך עם ציר x, 1, אסימפטוטה, x שווה e, איפה זה היה? x שווה e, פה. מה עוד יש לנו? אסימפטוטה y שווה 1, y שווה 1, פה. זה אסימפטוטה אופקית. נקודת קיצון m, וזוכרים מה זה? ירידה, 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 ירידה. אז הנה, היא פה, חור, מתחילה מפה, יורדת, וופ, ופה, אתם רואים, נאלצים לעשות פיתול, ונצמדת. פה היא גם יורדת, ויש לה אסימפטוטה, y שווה 1, אז אין לי ברירה, אלא ככה. יש לה אסימפטוטה פה, אסימפטוטה פה, והיא ירידה, ואין לה חיתוך עם ציר x, זה מאלץ אותי להיות שם. וואו, יש לנו סעיף ב' ג', אז בואו נראה. הישר y שווה k אינו חותך את גרף הפונקציה, אינו חותך את גרף הפונקציה, מצא את הערך של k, מצא את k. מה זה הישר y שווה k? זה ישרים אופקיים, ישרים שמקבילים לציר x. y שווה 6, y שווה 4, y שווה 3, y שווה מינוס 2. אז שואלים אותי, הישר y שווה k לא חותך את ה-fx. אם הוא לא חותך, איפה הוא עובר? אם הוא עובר פה, הוא חותך אותה פה. פה הוא חותך את הגרף. הוא חותך ב-y שווה 0, כלומר בציר x, הוא חותך אותה פה. אם אני אשים אותו למעלה, הנה הוא חותך, חותך. איפה הוא לא יחתוך? שימו לב, אתם רואים את החור הזה? זה 1. ופה יש אסימפטוטה, y שווה 1. אם אני אעביר אותו פה, הוא לא חותך אותה פה כי יש חור, ופה היא לא קיימת, אין כלום, אין פה גרף. ופה זה אסימפטוטה, אסימפטוטה, הגרף של הפונקציה לא נוגע באסימפטוטה. אז אם אני אעביר y שווה 1, את הישר הזה, הוא לא יחתוך את הפונקציה. ולכן k שווה 1. נגדיר tx, שם של פונקציה, בסדר? שווה לאינטגרל x, e מינוס 1. הגבול הימני זה x, מספר כלשהו, לא ידוע. והגבול השמאלי זה מספר e בחזקת מינוס 1, שזה אם אתם רוצים, זה 1 חלקי e. זה מספר חיובי. שבר אבל. ואומרים לנו x הוא קטן מ-e גדול שווה ל-e מינוס 1. אבל לא סיימתי. fx dx. לפניך שלושה ערכים. אני אכתוב לכם את הערכים. x שווה חצי, x שווה 1 ו-x שווה 2. לפניך שלושה ערכים, בעבור איזה מהם הערך של tx הוא הכי גדול. הכי גדול. לדבר הזה קוראים אינטגרל צובר שטח או פונקציה צוברת, קוראים זה. זה הסגנון, זה הנושא. יש לי אפילו קורס רק על זה. מה זה קורס? שלושה שיעורים קצרים, שתבינו את הנושא הזה. זה בעצם לעשות אינטגרל, זה לא לחשב שטח חברים, זה לעשות ערך של אינטגרל, תלוי איפה ה-x, לפעמים זה תואם לשטח, לפעמים זה לא תואם לשטח. לעשות אינטגרל בין גבול ימני, גבול שמאלי. גבול שמאלי הוא ידוע, הוא מקובל. e בחזקת מינוס 1 זה מספר חיובי, תלכו למחשבון, תעשו. e בחזקת מינוס 1 זה איפשהו פה. אולי אני אעשה משהו יותר גדול. סלחו לי רגע, אני חושב שאני אעשה משהו יותר גדול, שיבליט את זה. עכשיו, הנה, זה היה חור, אני אעשה ככה וככה, והנה xe, בסדר? זה הצירים. e בחזקת מינוס 1, איפשהו פה, לא חשוב. זה היה 1, זוכרים? החיתוך עם ציר x.
X, אומרים לנו, X יכול לנוע בין זה, לא כולל T, ושמאלה. אתה יכול לשים אותו פה, אתה יכול לשים אותו פה, אתה יכול לשים אותו פה. נניח שהוא פה. אז אם אני עושה אינטגרל לפונקציה הזו, בין X ל-E מינוס 1, מה האינטגרל עושה? הוא לא מחשב שטח. הוא עושה את החלק הזה, כאילו השטח הזה, ועוד השטח הזה. אלא מה? בגלל שהשטח הזה מתחת ציר X, הוא לוקח אותו שלילי. ואת זה, בגלל שהוא מעל ציר X, הוא לוקח חיובי. למשל, אם זה מינוס 5, וזה 3, הוא עושה 3 ועוד מינוס 5, הוא מחזיר מינוס 2. אז אם X יהיה 2, נניח, אז הוא מחשב את זה, שזה שלילי, ואת זה. כשלוקחים שטח שהוא חיובי, ומחברים אותו עם שטח שהוא שלילי, או עם ביטוי שהוא שלילי, זה מקזז ממנו, נכון? זה מקטין אותו. אבל בינתיים זה לא אומר לי כלום. בואו נבדוק את המקרה של X שווה 1, ושל X שווה חצי. קודם נדבר עליהם. כש-X שווה 1, אם הוא פה, אז אני מודד את השטח רק הזה. מה זה נותן לי? שטח חיובי. שטח חיובי, בוודאות, נכון? אם X שווה 1, ואני עושה פה בין 1 ל-E מינוס 2, זה השטח הזה, והוא נותן לי שטח חיובי, ביטוי חיובי. אם אני עושה חצי, איפה זה חצי? פה. אז מה הוא מחשב לי? הוא מחשב לי את השטח הזה רק. אז מי יותר גדול כאשר X שווה 1? הוא מחשב לי את כל זה, כולל את זה. כאשר X שווה חצי, הוא מחשב לי את הכל, רק לא את זה, בלי זה. אז כבר כש-X שווה 1, אני רואה שהשטח יותר גדול, אז הוא ניצח את X שווה חצי. אז X שווה 1 נותן לי רק את זה, והוא מחזיר חיובי. אז אמרנו, כש-X שווה 2, מה קורה? הוא לוקח את השטח הזה, נכון? הוא לוקח את השטח הזה, נקרא לו A. הוא לוקח את השטח A ומקזז ממנו, כי זה שלילי. A פחות משהו. אז כאשר X שווה 2, השטח יהיה A פחות משהו. השטח הזה, שהגודל שלו A, A חיובי, פחות משהו. זה לא משנה, זה בכל מקרה A פחות משהו. לעומת זאת, שאני עושה אינטגרל ו-X שווה 1, אני מקבל רק את A. מה יותר גדול, A או A פחות משהו? A. ולכן התשובה, כאשר X שווה 1, הערך של TX הוא הגדול ביותר. בעבור איזה מהם, הערך של TX הוא הכי גבוה. אז X שווה 1. ג' 2 אחרון, הסבר מדוע, כאשר X בין E ל-E בחזקת מינוס 1 מתקיים, אני ארשום מה זה מתקיים, TX קטן מ-1. הרי שכל מה שעסקנו בו קודם, הוא חייב להיות, הערך של האינטגרל הזה חייב להיות קטן מ-1. זהו, אז שאומרים לי דברים כאלה, אנחנו צריכים להסתכל ולומר לעצמנו דבר כזה. אתם רואים, אני מחק את החצי, הנה ה-1, והנה השטח שחישבנו, ופה זה E בחזקת מינוס 1, איפשהו פה, אפילו פה נגדיל אותו קצת לפה. זה השטח, נכון? תסתכלו רגע, אני מצייר עכשיו מלבן, וזה קורה הרבה בשאלות האלה, לא מעט, לא יודע אם הרבה, אבל לא מעט בשאלות האלה. קטן מ-1, שימו לב, זוכרים אחור היה פה ב-0.1? אז ה-Y פה 1. אני אשלים פה מלבן רגע. מה הרוחב של המלבן? 1, כן? זה לפי זה. מה האורך שלו? 1. מה שטח המלבן? שטח מלבן, אורך כפול רוחב, 1 כפול 1. שטח המלבן זה 1. אז השטח השחור הזה הוא בתוך המלבן, אז הוא קטן מ-1. הוא קטן מ-1. אז אם אני עושה אינטגרל הפונקציה TX, נניח בין 1 ל-E מינוס 2, מינוס 1, זה בוודאי יותר קטן מ-1. כי השטח הזה הוא בתוך המלבן ששטחו 1. השטח של המלבן הוא 1, אז השטח הזה יותר קטן מ-1. סתם, אם אני עושה X שווה 1, אז יוצא לי זה, השחור הזה, נכון?
זה השטח שיוצא, הוא בתוך המלבן, לכן הוא קטן מאחד. אוקיי, ואם אתה לא עושה אחד, ואם אתה עושה שתיים וכאלה, כל מיני מספרים פה, עוד יותר גרוע. אנחנו לוקחים את השטח הזה, כן? טוב, כבר קבענו שהשטח הזה הוא הכי גדול, אז אם הוא הכי גדול והוא קטן מאחד, אז זה לא משנה אם אני אזיז את ה-X לצד ההוא. כי קבענו כבר שבגלל ש-X שווה 1, מתקבל השטח הגדול ביותר, או הערך הגדול ביותר, הוא, זה הערך, זוכרים? זה הערך, הוא הגדול ביותר ש-TX יכולה לקבל, והוא בתוך המלבן, והוא קטן מאחד, אז בוודאי ש-TX תמיד תהיה קטנה מאחד, כי הערך הגבוה שלה, זה, הוא קטן מאחד. אבל סתם אמרתי, אם זה, אם נעביר את ה-X לצד השני, אז אנחנו מתחילים להביא שטחים שליליים. שטח שלילי ועוד זה, הוא מקזז, כן? זה A והוא מקזז ממנו, כי זה שלילי. אז זה עוד יותר מקטין את A, שגם ככה A קטן מאחד. זהו, זהו, זה הכל חברים. בואו. שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.